פרק ד. שמעו דבר אדוני בני ישראל, כי ריב לאדוני עם יושבי הארץ, כי אין אמת ואין חסד ואין דעת אלוהים בארץ. עלו וכחש ורצוח וגנוב ונאוף פרצו, ודמים בדמים נגעו. על כן תאבל הארץ ואומלל כל יושב בה, בחיית השדה ובעוף השמיים, וגם דגי הים יאספו. אך איש אל ירב ואל יוכח איש, ועמך כמריבי כהן, וכשלת היום, וכשל גם נביא עמך לילה, ודמיתי עמך. נדמו עמי מבלי הדעת, כי אתה הדעת מאסת, ואם אסך מכהן לי. ותשכח תורת אלוהיך, אשכח בניך גם אני. כרובם כן חטאו לי, כבודם בקלון אמיר. חטאת עמי יאכלו, ואל עוונם יישאו נפשו. והיה כעם ככהן, ופקדתי עליו דרכיו, ומעלליו אשיב לו. ואכלו ולא יסבעו, הזנו ולא יפרוצו, כי את אדוני עזבו לשמור. זנות ויין ותירוש ייקח לב, עמי בעצו ישאל, ומקלו יגיד לו. כי רוח זנונים התעה, ויזנו מתחת אלוהיהם. על ראשי ההרים יזבחו, ועל הגבעות יקטרו, תחת אלון ולבנה ואלה, כי טוב צילה. על כן תזננה בנותיכם, וכלותיכם תנאפנה. לא אפקוד על בנותיכם, כי תזננה, ועל כלותיכם כי תנאפנה, כי הם עם הזונות יפרדו, ועם הקדשות יזבחו, ועם לא יבין יילבט. אם זונה אתה ישראל, אל יאשם יהודה, ואל תבואו הגלגל, ואל תעלו בית אבן, ואל תשבעו חי אדוני. כי כפרה שוררה שרר ישראל, עתה ירעם אדוני ככבש במרחב. חבור עצבים אפרים, הנחלו, שר שובעם, הזנה הזנו, אהבו הבו, קלון מגיניה, שרר רוח אותה בכנפיה, ויבושו מזבחותם.